היוטיוב. היום אנחנו מראים לכם את המשימה של הספינה למעלה. המשימה האחרונה, 35 לידיעתכם. חכו רגע אחד. שתדעו, אנחנו לא מצלמים למצלמת אינטרנט, זה לא עובד. הנה, עכשיו נכנסים למשימה הזו. עכשיו נכנסים לכאן. הולכים למקום. ויש לנו אינסוף חיים, אז אנחנו צולחים מהתחת. תסתכלו. תראו. קאווה בנגה לא כיף לי. דוב, תשם מצנח, ככה תוכל לעשות להגיע למקום. וואי, אבל איפה הטורנדו? הוא הולך לעשות. לא! טורנדו! לא נורא, תעשה עם. הופ. מה זה משנה? יש לך אינסוף חיים. תשמעו, עכשיו אני לוקח את הטורנדו כי אני אוהב אותה נורא. אחר כך... עכשיו הוא מת. חכו שנייה, אני אתקשר למי שמביא לנו את הטורנדו. הוא יתקשר לווטו, לא נורא. לא, אל תדאגו, זה סתם מראה לי וטו, זה לא באמת וטו. זה כן וטו. אתה רוצה לראות שזה לא וטו? איפה זה? איפה הוא בכלל? הוא באוויר. אמרתי לך שזה לא באמת וטו. אוף כבר מההליקופטר שלי, זוז, טוס, ביי, בסה, אוף, טוס, כבר. טוב, באמת זו תכונה שמתאימה לי. סתם. טוב, לא מתאים לי כל כך הטורנדו, גם ככה יש לי את הטורנדו השני לא צריך, זוכר? עכשיו לא צריך. אוקיי, הולכים למפגש. רואים את האישה שלו? זה כן. בבקשה, תסתכלו אותו לשמן ותפתח את השמן שלו. היה. קדימה. רוצו לבית. האמת, צאו. לנו יש את השדרוג של נייטרוס. שדרוגים תמיד טובים, וגם תמיד קונים בדרך. זה הפתגם שלנו, בכל הזה. החשבונות שלנו זה צעיר 101 ודור פרו. מסתיין קוראים לי ניר לא תעיר, טעויות. טעויות, תמיד קורות. בוא נפתח לניר חשבון. חדש. יש לי דן, אבל אני לא רוצה. כל הסרטונים שלי כבר שם, ואני לא רוצה. לא משנה, נכנסים לבית, הולכים למעלה, אז מביאים את התחת, ואז הולכים לפה, קופצים, לקפוץ זה מת חיים. שברים את הזכוכית למי יש כוח, לוקחים את המסוק השמאלי, ואף פעם לא את הטורנדו גרוע. רואים? עושה טיל. השני עושה ככה. אם אתם רוצים אפשר לקחת את השני. לא, אנחנו ניקח את השני. וואו, הולכים לפוצץ לנו את הבית. דרך אגב, אנחנו על הגל, אז ניצלנו. איזה לא כמה בנגה לבריכה. בדיוק. לוקחים את המסוק המלך, עולים אל האוויר. דור, תראה טילים? רואים? הוא יורה ברציפות. הטורנדו יורה דן. וואו, אתה יודע שרק עכשיו הטילים שיריתי על מהטורנדו רק עכשיו התפוצצו? עכשיו עולים למעלה. דור, אל תבזבז את הטילים, אנחנו רוצים לפוצץ על אלה. תראה טילים. אנחנו לא יורים בהם. במקרה הזה. אנחנו יורים עליהם טילים. דור, אמרנו יורים טילים. טיל אחד מספיק. טיל אחד. 2.
2 על כל אחד. 4. עלינו. עזוב אותך. אנחנו עלינו, רואים? למטה. עכשיו אנחנו צריכים ללכות שם. רד למטה. דור, אתה תמות. מה? אוי, נו באמת. הוא לא מקשיב לפחד היפה שלי. עכשיו אנחנו עושים אותו דבר, רק מהמקום האחר. כלומר, מהבית. תסתכלו, קצת מטושטש, עדיף שלא תראו אותנו, אסור. בבקשה, משחק, שוברים זכוכית, קופצים לבריכה, איזה כיף לשחות, רק חבל שעכשיו אני צריך להרוג את ספינת צבא. רואים? תמיד למסוק הזה, טורנדו הוא סתם חרא. אבל אם תראו את המשטרתי תבינו שהוא חמודם. משטרתי טוב. הוא גם אותו דבר, אל תקשיבו לדור. לא, הוא משטרתי אותו דבר, אבל רק בצבע אחר. המשטרה גם שיפרו אותו קצת. לא, הוא בצבע אחר, רק, וזהו. טוב, אנחנו קצת מפוצצים לפני שאומרים לנו מתי. דור, טילים. לא רוצה טילים לא נוחים. עלה למעלה. בבקשה, תסתכלו. דור, תזהר קצת. למסוק אין סוף חיים. אתה הולך למות. אני לא. נו באמת, מה תהי? רגע. הנה. שאנחנו למקום לא כל כך בטוח. רואים? עכשיו הולכים... בואנה, המטוס נחת בהצלחה. נחת בהצלחה עם פלסטר. רואים? אנחנו הולכים לפה. חכו שנייה, יש לי דווקא רעיון טוב. רגע, תעשה על המטוס גם. לא נורא, נו, פשוט לך לשם. הלו, אתה לא בתוך הטנק. טוב, לא משנה. זה לא מזיז לנו שאנחנו בחוץ, אבל שאנחנו בתוך איזה אוטו או משהו, זה כן מזיז. הכי בס. כן. עכשיו נראה לכם כמה קטעי הפקות. מה המשימה של ההפקות? תסתכלו טוב. ברנג, מודאווינג. איזה יפה. סתם. תסתכלו. כן? וואי, הוא נפל לבד. כן, הוא נפל לבד. אנחנו סתם עשינו על להעביר את ההפקות. ומת לבד. רואים את הדבר הזה? דור, תראה להם. הוא מת לבד שוב, אתה יודע. תראה להם את הדבר הזה אבל. את מה, את ההפקות? לא. תראה להם את מה שצריך. הנה, עושים על אלו, אבל רק על מה שאומרים לנו. כן? אנחנו ניקח איזה משהו. וכשאני מתכוון משהו, אי אפשר לסמן. ברור, כי אנחנו באוויר. כן. אנחנו לוקחים את הטנק. דור? לא. ילדה. אתה ביקשת שאני אקח את המסוק הזה שאתה אוהב. נכון, אבל לא עכשיו. הוא ימות. צא. פוט. יש לנו אין סוף חיים, שתדעו. אז זה לא כל כך מזיז במישהו. רואים? יש לנו גם אין סוף, שתדעו. אל תתייחסו לקולות. רואים? תסתכלו, אז עושים על אלו. רואים? והטנק הזה ממש מעצבן. הטנק הזה מעצבן אותי, תכף אני ארוש לך עם RPG שיש לי אינסוף פעמים. וגם הרגת אותו אינסוף פעמים. קח עכשיו איזה קונדור. הבעיה, אני לא מוצא. יש שם.
יש גם שם. בסדר, אז ניקח את זה ששם. נכון, את חנונית. לא משנה. עולים, שהקונדור לא ימותי, ולא ימות לי. רואים? יש מלא סרטונים כאלה, שלנו הכי מיוחד. שלנו גם נותנים קודים. וגם נותנים, וגם עם דיבורים, ומסבירים מה קורה בכל דבר. אז הבנתם מה ייחודי אצלנו? גם שאנחנו ייחודיים, זה ייחודי. אהבתי את המילה. אל תדבר יפה מאוד. סתם. אז אנחנו יורדים. שנייה, אנחנו רק קצת מפרדו בום בום בום. כמו שאומרים, מפוצצים להם את התחת. כמו שאומרים בכנת הבום בום, בשפת החנונים, הם עושים לנו בום בום. כמו שאומרים בשפת סבתא בום בום. מינגה בום! בום! מינגה פיצוץ. בום! וואלה, באמת היה פיצוץ. רואים? קופצים. אך, איי. טוב, לנו זה לא כל כך. איי. איזה כיף. כיף למות, אבל יש לנו אין סופרים, עדיין יש לנו חיים מלאים. לא נורא, יש לנו חיים מלאים, הם סוג של תחתונים. רואים את זה? יש לנו, תכף נקבל RPG, אבל קודם כל שתדעו את הקוד. דור, תגיד להם את הקוד. גיב RPG. לא RPG, מיניגן, התבלבלתי. גיף מיניגן, רושמים בדבר של הקודים. נראה לכם את הקוד. גיב את הקוד. לא, אנחנו עושים סרטון. ליוטיוב. מה זאת אומרת? אתה מדבר ליוטיוב? כן. ואז מה? ואז אנחנו מעלים את זה. מצטער. הנה הסרטון. מצטערים, אל תתייחסו. זהו. דור קפוץ למיניגן. לא. דור, אז תראה להם את הקוד של המיניגן. אז תעשה את הקוד של המיניגן. כן. אנחנו מעדיפים ב-RPG, שתדעו. כואבים. בבקשה, הגענו עכשיו לחלק הכיף. כאילו, כמעט. תכף היא תצדיע לו לשלום שהוא מת. חכו שנייה, אני אבדוק את הקוד של ה-RPG. מיניגן עשינו מיניגן. נראה. הם מקליטים סרטון, לא רק מעלים אותו ליוטיוב. לא, אבל הם מדברים עם מישהו. הם מקליטים סרטון עכשיו, הם מקליטים את עצמם בסרטון, ואז הם מעלים אותו ליוטיוב. בוא'נה, זה באמת עושה את העבודה. הנה, מיניגן באמת מפוצץ אותו ואת התחת שלו. אוקיי. ועכשיו היא מצדיעה לו לשלום שהוא מת לעזאזל. רואים? מצדיעה לו יפה מאוד, עשינו לך צבא, אחי. רוצו מהר לווטול. צ'יפס. תביא קולה. לא ביי. תחת כפוי טובה. זה אמור להיות F, אבל פשוט הוא לא אוהב את ה-F, אז הוא שינה את זה. לא, אהבתי. פשוט לא היה לי כוח עכשיו ללחוץ כל הזמן F. אז הוא שינה את זה ל-J. ניר! מצטער, סליחה. רואים? תסתכלו על הסרטון עד הסוף, הוא די מצחיק בסוף. לא. יש לך כל כך קשה. אחר כך נראה לכם את האתר שלנו וניתן לכם את הקישור למטה. אם אתם רוצים לקנות את הקודים, אל תתייחסו לקוד של המיניגן. את המיניגן נתנו.
אנחנו נדיבים. לא את האתר שלנו, לא ניתן אותו, שיתנו. אנחנו לוקחים שם לאביור וכל מיני רבים. ואנחנו עוד מעט נוסיף עוד כמה קודים. עכשיו נראה לכם קודים. ונמדוד את התחפושות המוזרות. לא מראים קודים. כן מראים את הקודים. אבל מה, זה ירוס לי את כל האתר. זה לא ירוס. כן, ממש לא ירוס לי, כולם לא ייתנו. ויראו בסרטון. רואים? לא, זה לא בגדים שקיבלנו. בבקשה. הנה, זה בגד שקיבלנו. דור. כנס לזה, רגע. לא. זה בגד שקיבלנו עכשיו. זה בגד שקיבלנו עכשיו. כאילו פדלים ולמושב. תעלה עוד זה בגד שקיבלנו עכשיו. תראו איזה בגד. כן, אתה כאילו שירותים הכי יקרים שיש פה בזק זה תשים עליי קקי. עם 8 דרגות התנגדות. זה דווקא קול. תסתכלו. אבל הוא מחזיק משום מקום. מדידה של מהירות וקלות. אבל דור, לך שנייה למסוק. תחשוב, שירותים נוהגים במסוק, וואלה. זה אפשרי? עכשיו תסתכלו. עכשיו אני מחזיר את זה. לא בא לי, זה מכוער, יאללה ביי. אבל בוא נראה להם את המסוק החדש. ניר, אתה לא מראה להם טוב. אני מראה להם טוב מאוד. חכה שנייה, בא לי קודם כל להחזיר את זה לקודם. נו כבר. נו. וואי. שנייה אחת. נראה לי שזה נתקר. שנייה, מסתערים. הוא לא מגיב. טוב, רצינו להראות לכם. כן, אל תתייחסו לספיידרמן, יש לנו סרטון הרבה יותר מובן. עכשיו מצטערים, עוד מעט נמשיך, נעשה את זה ואז נמשיך